זכות גדולה להיות כאן בחוות שמיישבות את ארץ ישראל. יש מצוות עשה מן התורה של וירשתם אותה וישבתם בה. יש מצווה שלא נניח את ארץ ישראל לזולתנו מן האומות או לשממה. כאן, כל מי שיושב כאן מקיים את המצווה הזאת בהידור גם כשהוא יושב. גם כשהוא, כשהעיזים שלו אוכלות פה עשר, גם כשהצון שלו רואה, גם כשהוא בונה עוד איזה בית, עוד איזה אוהל, כל רגע ורגע מצוות עשה מן התורה של וירשתם אותה וישבתם בה. אנחנו באנו לפה היום להיות חלק מהמצווה הזאת, לסייע בהתיישבות המקום הזה, לסייע בהתיישבות כל החוות. לסייע, מה זה לסייע? הקדוש ברוך הוא נשבע לנו שנירש את הארץ, זה שבועת השם, ואנחנו שותפים בדבר השם. איזה זכות להיות שותף עם הקדוש ברוך הוא. כשאדם יישב את ארץ ישראל הוא שותף, מי אתה, מי הוא, לקח אותנו כשותפים שלו, ליישב את ארץ ישראל, להביא ממנה אור גדול לעולם, להביא ממנה צדק לעולם, להביא ממנה ברכה לעולם. איזה זכות יש לנו פה. עכשיו שאנחנו נמצאים פה, איך לא נהיה שמחים, איך לא נרקוד להשם יתברך. אנחנו מודים להשם יתברך, הודעה גמורה ושלמה, שאנחנו זוכים להיות במקום הזה, לראות את הארץ מתיישבת ומתפתחת, יהיה רצון שהמקום הזה יפרח וירבה, כמו שנאמר על יעקב אבינו, נחלה, מי מצרים. אמן ואמן.